בואו איתי להכין בננה פנקייקס. אז יש לי בננה אחת פה, ואני פשוט עושה לו סמאש. אני לא יודעת איך אומרים את זה בעברית, אבל אני פשוט סמאש מהבננה. ככה, עד שכאילו אין פיסס. עכשיו נשפוך ביצה אחת. רגע. gorgeous. אתם אפילו רואים את זה? לא נראה לי. אוקיי, אני מערבבת את הביצה מהבננה וזה נראה מה זה מגעיל. לא משנה, אנחנו אוכלים בריא וזה טעים בסוף. ממש משעמם לי היום, אז החלטתי שאני מצלמת את הכל. ואני, מה זה ירדתי במשקל? תראו את הג'ינסים שלי. וואי, אופס. עכשיו אני מוסיפה שיבולת שועל, אבל אני... נראה לי זה יותר גדול מכוס, אני... אוקיי, טוב, נעשה ככה, שיבולת שועל. אני לא יודעת אם זה יותר מדי. בואי נראה, בואו נערבב. רגע. עכשיו אני אוסיף ונלה, אני לא יודעת כמה, אז אני אעשה כאילו. ככה. אוי, זה מאוד. אוקיי, לא התכוונתי לצלם את זה במהר. כאילו, שדיברתי מהר. כאילו, אתם מבינים. אבל הוספתי ונלה. טוב, עכשיו אני אוסיף חמאה, קצת בטר לפן שלי. כאילו, ככה. כנראה. בואו נדליק את זה. אוקיי, עם ארוחת בוקר שלי, או ארוחת צהריים, כי זה כבר 12, אני גם אוכלת ביצה קשה. פרוטין, בייבי פרוטין. ונראה לי אני גם אעשה אבוקדו. אבל זה פאטס. לא משנה. טעים. אני שונא שזה קורה. תראו מה קרה לביצה שלי. עכשיו יש לי חצי ביצה. וואי, זה באסה. טוב, לא נורא. היום אני בחופש מעבודה שלי. כיף לי. ואני צריכה ללכת לסופר. טוב, אני לא יודעת איפה לשים אתכם שתראו. אבל אני מוסיפה את הפנקייק שלי. וואי, שמתי יותר מדי חמה, מה זה? אופסי דייזי. מה, נעשה שתי פנקייקס? אוקיי. וואי, איזה באסה, אין לי צ'וקולד צ'יפס. זה היה יכול להיות טעים. שמתי את הבטר שלי. ונראה איך זה יצא לי טוב. וואי, לא בא לי לשרוף לי את היד. אני קצת עשיתי פאקה בפנקייק שלי, שכאילו ניסיתי לעשות פליפ. לא נורא. וגם התחלתי לחתוך את טוב, אני לא רוצה שזה יצרף לי. התחלתי פה לחתוך את האבוקדו. רגע. מה, אני אכין קפה עוד פעם? קפה? לא קפה? וואי, זה אבוקדו יפה וסקסי כזה. רגע. Yes, sir. Back to the pancake. נראה לי נשרף. הנה. כן, וגם נשבר. אוקיי. אישה של המטבח. הלו, מה זה הפנקייק הזה? קצת מביך. אני פשוט רוצה לבדוק שכאילו הביצה זה כאילו בושל. בישל. אוקיי, second try. לפעמים זה עובד, לפעמים לא. אולי זה בגלל שאני לא משתמשת בכמויות הנכונות. Please work. אוקיי, let's see. Yes, fucking no. למה ככה? למה? Here we go. Okay. Could be worse. Syrup. מה זה? Oh my god, hello. Oh my god, מה זה? אוקיי, זה הפיינל פרודקט שלנו. רגע, אני אדם את זה בשבילכם. בואו ניתם את הפנקייק. בתיאבון, לעצמי. וואלה, סבבה. טוב, סקסס. ביי.